יש לי פה, זה מסך ההוספה שיש לו שני שדות, נם ומספר, שם ומספר. סקרין, סקרין. ויש לי show command, show 1, show command ו-show 2 command. ששניהם עושים אותו דבר, מציגים את כל הספר הטלפונים. הראשון משתמש ב-get all contacts שראיתם שמחזיר לו וקטור, והשני משתמש עושה את העבודה בעצמו, לעשות next contact עד שמקבל נעל. רגע, למה נתחש שניים? זה רק להדגמה פה, זה רק להדגמה. לא, אני לא, אין לי צורך, זה שניהם עושים אותו דבר. אחד מהם משתמש בווקטור שמוחזר ל-get all contacts, והשני עושה את העבודה שעושה וקטור, הוא לוקח אחד אחד ומריץ ובונה את הספר הטלפונים. אפשר ללכת לסורס ולראות. בוא נלך לשו, שו קומנד, שו קומנד, עושה go to source. הנה, אתם שמים לב שיש לי פה, אמרתי, זה השו קומנד הראשון, שו קומנד, הוא טוען לי אחד אחד, עושה, זוכרים את הוויל הזאת? הוא עושה את העבודה שעושה וקטור, נכון? והוא שם אותם ל-list. אוקיי, השו קומנד השני, שו שתיים, אני עושה go to source, הוא מקבל... אז השני עם הוקטור. הוא מקבל את כל הוקטור ועושה את ההוספה. קומפרטור שעוזר לי בהשוואה. קומפר קונטקט בי נאם. שימו לב, הוא מממש את הממשק record comparator. הממשק record comparator הוא ממשק קיים בחבילה RMS. הממשק נקרא record comparator, כן, שכאשר אני ממש אותו הוא מחייב אותי לעשות, לממש את הפעולה שנקראת compare. עכשיו, קומפר היא מקבלת, בגלל שההשוואה היא בין רקורדים, אז היא מקבלת שני רקורדים, רק אחד ורק שתיים, שהם שני מערכים מטיפוס בית, ואני צריך לדעת איך להשוות ביניהם. כדי להשוות ביניהם, אני יודע שכל רקורד כזה הוא בעצם קונטקט, נכון? אז אני עושה... אני עושה את קונטקט ובונה אותו על הרקורד הראשון, והקונטקט השני, C2, אני בונה אותו לפי ערכי הרקורד השני. בתוך השיטה הבונה הזאת יש לי את ה-from binary, הוא עושה את העבודה שמעבירה מהמערך לתכונות. אני, הנה, למי שמתבלבל אני מראה לכם, זה משהו קטן. הנה, אתם רואים, הוא משתמש ב-from binary. הוא מקבל את מערך? איפה את זה? לאן קפצת עכשיו? לקונטקט. לקונטקט, לשיטה הבונה, אני לא... איך קופצים? איך קופצים? לוחצים control, ובעכבר בוחרים את הפעולה, קופצים לפעולה בדיוק. control ועכבר. אוקיי, ממשיך עם הפעולה. עכשיו, כבר קיבלתי עכשיו שני אובייקטים, שני אובייקטים מטיפוס קונטקט. עכשיו אני קובע איך אני עושה את ההשוואה. אז בגלל שההשוואה תהיה לפי השם,
זה, אז אני מגיע להם לאט לאט. עכשיו, פה ב-F אני עושה את ההשוואה בין השמות. שם של הראשון, קומפרטו, שם של השני. עכשיו, הקומפר היא יודעת להחזיר שלושה ערכים, שלוש ערכים קבועים. הקבועים האלה הם חלק מהממשק ריקורד קומפרטו. הם קיימים במחלקה, בממשק ריקורד קומפרטו. זאת אומרת, את עושה, הנה, F, control space, את רואה שיש לך flows. flows, זה אומר קטן, אוקיי, כאילו, הבא, אתם נחצים, או else, precedes, או equivalent, או שווה. קטן, גדול, שווה, אפשר להתייחס לזה. וככה יצרתי קומפרטור שאם אני נותן את האובייקט מטיפוס המחלקה הזאת לאונומרטור של רקורדס, הוא יודע למיין את כל הרקורדסים לפי השם. אוקיי, ואם היית מחזיר יותר מבית השאלה של האיף, לא היית מקבל אותו דבר? לא, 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 לא. כן, אבל צריכה להשתמש, כי מי משתמש פה אובייקט הזה? זה לא את. זה הנומרטור, והנומרטור יודע להשתמש בפלוז, ובריסית, ואקוויבלנט. זה שלושה מספרים, מה? כן, הם שלושה מספרים. אם את רוצה להחזיר פה מספר, את צריכה לדעת מהו מספר שמייצג פולוז, ולשים את המספר הספציפי. לא סתם מספר, כי הוא יודע להשתמש רק בערכים האלה, אך ורק. זה יכול להיות. כן, אפשר לדעת, זה לא סוד. הנה, את עושה שפט F1. שפט F1 זה מציג לי, אם אני עושה שפט F1 לכל פעולה, לכל מה שתרצו, הוא מציג לכם את הג'אווה דוק שלו. והנה, זה ערכו אחד, את רואה? שפט F1. הוא מציג לי את הג'אווה דוק, את ההסבר, את התיעוד. אחרי זה בטח מינוס. הנה, אקוויבלנט זה 0 ומינוס 1, אוקיי? כן. קונטרול וקליק בעכבר, אני עובר לקוד. אוקיי. הטופ 10, אני עובר עכשיו יותר מהר, בבקשה. כן. אני מסביר את הטופ 10. כי זה דוגמאות, זה לא... לך זה ברור, אנחנו הולכים לה... תבין, אנחנו לא ראינו את הפרויקט, אנחנו לא קראנו אותו אף פעם, אנחנו צריכים להפעיל את זה, זה לא פשוט. לכן אני מסביר לכם, הייתי יכול לזרוק לכם את זה ככה, אבל לא רוצה. לא, אבל אנחנו אפילו לא ראינו את הרצף של מההתחלה ועד הסוף של הפרויקט, אפשר לקשר. אוקיי, הלאה. עכשיו אני רוצה לשמור... אני רוצה לשמור עכשיו את טופ 10, העשרה הגבוהים ביותר. אז יש לי מחלקה שנקראת Blair Score, שימו לב, כמעט אותו דבר כמו Contact, שזה מספר ו-Strength. לא, אתה מחלקה אחרי, כן. Score ו-Blair Score. ואז, כן, שימו לב ש-Blair Score כאן, אין לי, אין לי to byte array ואין לי from byte array. מה זה אומר? לא זה שאני רוצה לשמור, לא את זה אני רוצה לשמור, אלא משהו אחר, אולי האוסף של כל. אנחנו גם צריכים לכתוב, גם צריכים להבין וגם צריכים לראות. אפשר לעצור אותי בכל זמן. לא, לא, אני...